אני רונן לוי, אני בן 41, אני כבר 3 שנים בישיבה. נפגעתי בצבא במהלך שירותי הצבאי, אני מוכר כנכה צה"ל. בגיל 19.5 הגעתי להבטחת יישובים במחולה, ואז היה חייל אחד שבא לכניסה, לקח את הנשק שלי, הכניס את המחסנית, דרך את התפוח, כיוון את הנשק, אמר הולך להרוג אותך. ואני נכנסתי מאוד לחץ, וזה גרם לי בעצם לשיבוש, מאז אני כבר לא אותו בן אדם. שמי פנחס סופר, אני נמצא בבית המדרש כבר יותר משנה וחצי. התגייסתי בשנת 91 ועברתי חיל ההנדסה. יצאתי קורס קצינים, הייתי בקורס קצינים, קצין מבצעים וסמ"פ. בגיל 33 אושפזתי, זו הפעם הראשונה והיחידה בתל השומר, למשך חודש וחצי. שמי אורי דרורי, למדתי בבית ספר יסודי ממלכתי דתי ברמת גן. שם למדתי והצטיינתי בלימודים. לקראת חטיבת ביניים המליצו עליי לבית ספר למחוננים, ושם למעשה פרצה המחלה שלי. Shaf Yativ is like a startup in the mental illness field. It's an investment in people. When you invest in people, you can get a lot more out of them. In Shaf Yativ, we show that you can have the religious world and the professional world come together in a very natural way. כשהייתי בהוסטל בבני ברק, אז היה פגישות עם נציגים של משרד הבריאות. וסיפרו לי על הבית מדרש הקהילתי, ושאלו אותי אם אני מעוניין, ואני מאוד רציתי להשתלב, רציתי ללמוד תורה יותר. הגעתי לישיבה והתחלתי ללמוד, מאוד נהנה מהשיעורים, מאוד נהנה מהגמרא. אני מאוד משתדל להשקיע וללמוד. יש אווירה טובה, יש אווירה של לימוד, אווירה של עזרה אחד לשני בחברותות. פתאום אתה רואה שביחד לכל אחד יש תפקיד. הקהילה תומכת היא מקום שהמטרה העיקרית שלו היא בית לאנשים פגועי נפש שהחליטו לקחת על עצמם את האחריות להשתקם. אני חושב שבפועל המשתקמים, הדיירים שלנו, חווים את שיתוף הפעולה בין הצוות שלנו לבין הצוות של בית המדרש, שיוצר פלטפורמה שהם יכולים להאמין ביציבות שלה. אני אישית לא כל כך מרגיש את המחלה בבית המדרש, זאת אומרת, לפחות לא בתחום הלימודי. אנחנו יושבים ולומדים, ודברים מאוד קשים ועוד מורכבים, מאוד מסובכים, והחבר'ה יושבים ומתמידים, משתתפים בשיעור, שואלים אותי שאלות מאוד לא פשוטות, מאוד מורכבות, שלפעמים אין לי עליהן תשובות. קודם כל, האפשרות שלנו להצליח בגלל שאדם רוצה, בגלל שהוא רוצה. זה הערובה להצלחה. אנחנו מנסים למצוא את הרצונות. לא אנחנו פה הסיפור, אלא הרצון של האדם. אנחנו פשוט מנסים להבנות כלי ודרך שהרצון שלו יוכל לפרוץ את הקושי שיש לו לתווך עם העולם. לימוד תורה ממש מפריח אותם, מצמיח אותם, שם הם כאילו, אין להם את המחלה. שם הם חופשיים מכל כבלי הקושי שלהם, ושם הם גם באמת שמחים ומאושרים. וגם כל הכוחות שלהם, הכוחות הקוגניטיביים, הכוחות הרגשיים, הכל פועל יפה. אחרי זה שאנחנו בין לבין, אז הם מגיעים ומדברים איתי, ואז מסתבר שיש להם גם מחלה ויש להם גם קושי. אבל בלימוד עצמו אני ממש לא מרגיש את זה. הרבה פעמים אנשים ממצב מאוד ירוד, שהם היו בשולי החברה, שהם היו הרבה פעמים בהסתגרות בבית, שהם היו הרבה פעמים במצבים דיכאוניים, שלא קשורים דווקא למחלה, אלא קשורים למצב החברתי שלהם. אני חושב שיש באמת תרומה ייחודית לשף יתיב גם בקידום הרפואי של האנשים, בקידום שלהם מבחינת המחלה והיציאה ממנה, שכמובן גולת הכותרת שלה זה ההשתלבות אחר כך בחברה עם הלימוד ועם כל הנושאים האחרים. ככה הם כותבים. ויש אומנות, פשוט אומנות של גידול בונסאי. תהליכי ההחלמה הם תהליכים מאוד אישיים, מאוד אינדיבידואליים ומאוד תלות תרבות. אנחנו לא יכולים להגיד לאנשים בואו תחיו בקהילה ולנתק אותם מהעמדות, מהאמונות שלהם, הערכיות של הקהילה שהם שייכים. שילוב הקהילה
זו תוכנית שנועדה לאנשים שעברו איזשהו שלב בתהליך השיקומי, והם רוצים פשוט לתפקד כמו כל אדם נורמטיבי שמנהל את חייו, לא בתוך מסגרת מוגנת, אלא ממש לעבוד כמו כל אחד בשכר רגיל, כל אחד לפי האפיון המיוחד אליו. בשנתיים הראשונות של שהותי בירושלים, עבדתי בעיתון שנקרא ישראל היום, וגם קיבלתי עובד מצטיין שמה, רק שלקראת סוף השנה השנייה נשברתי. כבר לא יכולתי לעמוד בדרישות, כי הן היו מאוד קפדניות, אסור לשבת, אסור לשתות, אסור ללכת לשירותים. שיתפו אותי בזה שיש ישיבה של נפגעי נפש, קיבלו אותי בצורה יפה, קיבלו אותי ממאור פנים. עכשיו אני אחרי 2.5, אני עובד עם רוני בפיצריה, אני מרוצה, קיבלתי המון אהבה, תמיכה, גם מרוני, גם מכל הבחורים הנחמדים שהכרתי פה. אני מאמין שבית המדרש נתן לי כלים שעזרו לי הלאה בהשתלבות בבית מדרש רגיל ובחיי הקהילה. אני מרגיש שבית המדרש הוא בית שני שלי באמת. זה נותן לי כוח להמשיך הלאה, דלק להמשיך הלאה. אני חושב ששאפ יתיב תמיד יהיה שם בשבילי, וזה מה שמשמח אותי. People often ask me why I got into this field. And I say I got into this field because I believe in people. There's a whole group of people that are cast aside. Other people said, they can't do it. They're not capable. They're outcasts. And I couldn't take it. I believe in the human spirit, and I believe that people can achieve if you give them the right tools. I believe that if you want to help somebody, you have to give them the tools to help themselves.